לפני כמעט 50 שנה הייתי מפקד מוצב בתעלת סואץ בזמן מלחמת ההתשה. עשינו סיור לאורך התעלה למוצב השני, המצרים ירו ועקבו אחרינו. נכנסתי עם החיילים שלי למוצב, צעקתי להם, תיכנסו לתוך הבונקרים. היו שם שני אנשי חב"ד שניחו תפילין לחיילים. זה לקח להם יותר מדי זמן, אז השארתי שלושה מהחיילים שלי יחד איתי בחוץ, בחצר, וניסינו לדחוק אותם פנימה. נפל פגז, שלושה מהחיילים שלי נפצעו, כולל אני, ארבעה. נפצעו קשה? ומאז החלטתי נפצעו שבחיים, קשה? של המוצב. הם נפצעו קשה? אחד מהם נפצע קשה, ושני חיילים ואני נפצענו קל. אתם הנחתם תפילין באותו פעם? לא. אנשי החב"ד דרך אגב לא נפצעו. ומאז אני הבטחתי לעצמי שבחיים אני לא אניח יותר תפילין. עמדתי את זה עד היום שבמקרה נכנסנו לבית חב"ד, והאיש הזה הנחמד הזה שעומד מולי ומצלם אותי, שכנע אותי לעשות תיקון. אז היום, בפעם הראשונה, אחרי באמת כמעט 50 שנה... בפושקר בהודו. בפושקר בהודו, שימו לב, הנחתי תפילין. יס. Yes.